חנויות בתחנה המרכזית בתל אביב יוכלו סוף סוף להשתחרר מהחוזים ולעזוב את המתחם אם ירצו? ייתכן שכן. לאחר שנים ארוכות של מאבק משפטי, נקבע בסוף השבוע שחברת נצבע המחזיקה בתחנה תשלם 9 מיליון שקלים לבעל חנויות במתחם. בחוזה שנחתם בין הצדדים לפני כ-20 שנה, התחייבה החברה, בין היתר, להעביר את העסקה עם בעל החנויות בטאבו. אלא שהדבר לא נעשה ובעל החנויות יקבל על כך את הפיצוי, כך על פי הפסיקה התקדימית. פסק הדין הזה הוא מאוד תקדימי בעובדה שהוא מבטל אחרי כל כך הרבה שנים, עשרים שנה, חוזי מכר ומאפשר לאנשים לתבוע את התמורה שהם שילמו בגין החנויות. אדם ששילם סכום של 80 אלף שקל בזמנו היום יכול לקבל מיליון, מיליון וחצי שקלים בגין החנויות מהתחנה המרכזית נמסר בתגובה שבכל הכבוד פסק הדין המחוזי שגוי, ערעור עליו כבר הוגש לבית המשפט העליון. לטענת חברת התחנה מדובר בניסיון של התובע להוציא ממנה כספים שלא כדין בניסיון להציל השקעה כושלת שלו מלפני 20 שנה. הרישום בטאבו אומנם מתעכב עקב מורכבות הפרויקט, אך הדבר אינו מונע מכל בעל חנות לבצע כל פעולה משפטית דוגמת מכה או שעבוד, ולכן אין שום נזק.